אנא בוא נסתכל על אנלוגיה מספר 4, נשגב מבינתו ולהבין. הנשגב מבינתו זה מישהו שלא יכול להבין. אז בוא נגיד, A לא יכול B. בוא נבדוק עכשיו את התשובות. קצרה ידו מלהושיע ולהיוושע. אז קצרה ידו מלהושיע זה בעצם לא יכול היה לעזור. לא יכול לעזור למישהו אחר. להיוושע זה בעצם לעזור לעצמו. זה לא כל כך מתאים לנו, נפסול את אחד. אין ידו משגת, זה מישהו שלא יכול לקנות, מתאים לנו, נעשה בי קטן. קפץ את ידו, בעצם אומר לנו שהוא מתקמצן. אוקיי, מישהו שמתקמצן זה לא שהוא לא יכול לקבל. זה לא מתאים לנו. נפסול את שלוש. יושב וחיבוק ידיים, זה מישהו שמחליט לא לפעול. אף אחד לא אמר שהוא לא יכול לפעול. אפשר לפסול את 4 ולסמן את תשובה מספר 2.